היום אני אראה לכם איך עושים לקן רבס. מהטבלה. הצבעים שאתם צריכים זה אדום, לבן ושחור. דבר ראשון צובעים את הבסיס בלבן, שעשיתי כבר. ואז אתם לוקחים את האדום קראתי מלינה סתם. ויוצרים דבר כזה. עד פה הגעתי, אוקיי? מצטערת שזה לא מההתחלה, פשוט זה מפסיקה לנו. כן, כי ליאל הפילה אותה. סליחה. טוב, אני אעשה דבר כזה. מה, אתה פה 3-4 מה טבלה? אני מטפטפת מהלבן כמה טפטופים. לא הרבה. רק שתדעו שאני גרה בתל אביב ואני לא גרה בשום מקום. בהתחלה פחדתי להגיד את זה, ליאל אמרה לי לא לפחד וזה, ספרי להם קצת ליאל. אנחנו גרות בתל אביב. במה זה פינת מאפו? סתם. רחוב מה זה פינת מאפו? כמעט קומה ג' סתם. שקט, מה אתם מטלפונים ככה? סתומה. ליאל גרה בתל אביב, פינת סבתא. מה, אני ארוג אותך אם תגידי. וואי, סתומה. ללי יש שיער אחד המאלפים, אבל לי יותר. כן, משיימה. משיימה, בלה בלה בלה. אני עושה ככה חצי עיגול לבן. ליאל, הם לא רואים. זהו. עכשיו כן. עכשיו כן. רואים? יופי. אחרי שאני צובעת, אני אעשה דבר כזה. אני לוקחת מהלבן ועושה שתי עיגולים מחוברים אחד לשני. לבנים. ואני אגיד לכם איך קוראים לזה, זה די-ג'יי, אין לי מושג. תדעי שהחלפנו לפקופה. מה? זה די-ג'יי. אחר כך אני לוקחת את השחור. ליאל, מי זה חיים שלי? מי? חיים שלי. מי זה? לא יודעת. חיים שלך, חיים שלי, התקשר אליי. בואי הסתכלי. הנה, חיים שלי. לא יודעת על מה מדובר אחר כך. טוב, ליאל יש חבר. אין לי. סתם, עשיתי את זה עלילה. בצחוק. איפה? לא. ואני רוצה לעשות לכם סרטוני איפור, אבל אין לי על מי, כי לי קופה מדי. וואי, כמה שמתי? אני כולה צריכה את זה לאישונים. אני לא מאמינה. איפה? איפה שמת? אני לוקחת מהשחור ועושה נקודה ליאל, קטנה. אתה על זום והם לא רואים. יופי, עכשיו כן. אני עושה את הגבות שלו עכשיו. רגע, בשנייה. שנייה. אני רוצה לעשות משהו כזה. אני צריכה כתום, שכחתי. רגע, בנות, שנייה. שכחתי להגיד שאני גם צריכה כתום למקור. כתום, לא משנה מאיפה, כתום רגיל. אני מטפטפת. לא הרבה טפטופים, זה מספיק. אני שמה את התורן כי סתם, לא שכחתי, שמתי בבוקר, אבל אני יודעת, צריך לסימון. כמובן. אני עושה דבר כזה. זהו. טוב, נראה. אתה יודע
זה מה שיוצא. תודה שצפיתם בנו, ביי.